ניקולאי לא מתעסק ברגשות יותר מדי. ספוקוינו. דסוידניה. פלס, קרן פלס. אומרים שאני מתוקה מדי. אז מה? אף אחד עוד לא מת מזה. בשבילי אין בעולם דבר חזק יותר מאהבה. אולי מחבת? בכלל, גבר שמוכן לתת את החיים בשבילך. זה מקסים בעיניי. ככה צריך לאהוב. אני קרן פלס. ואהבה אמיתית שלי זה אקשן. רוצה לראות יותר ממה שאת אוהבת? יס. מצטרפים עכשיו ל-YES ונהנים ממהפכת המסלולים שתאפשר לכם לראות יותר ספורט, יותר לייפסטייל ויותר תוכניות לכל המשפחה, כדי שתוכלו לראות יותר ממה שאתם אוהבים. בהצטרפות למסלולים שבמבצע, לפרטים כוכבית 2080. יס.